יופי. אז ערב טוב לכולכם, או צהריים טובים אם אתם בארצות הברית, כמוני. ראשית כל, רציתי מאוד להודות לאלחנן ריינר, שהזמין אותי להרצות בפורום חשוב זה, וגם כן למוריה ולדורון על כל הארגון, וכמובן לכל המשתתפים בכל מקום שהם, תודה שאתם איתי כאן היום. אני רוצה להציג בפניכם היום 9 מקורות, 5 מתוכם הלכתיים, 4 לא הלכתיים, כולם מהעולם האשכנזי היהודי במאה ה-16, וכולם התמודדו עם העניין הזה של מגפה. למרות שכולם מתמודדות עם אותה בעיה, והיא בעיה מאוד קונקרטית כמו שנראה, כל המקורות התמודדו איתה בצורה קצת שונה. גם הבעיות יהיו בעיות שונות ונובעות ממקום אחר, וגם ההתמודדות והפתרונות יהיו כל הזמן שונים, לא רק במובן שהפתרון עצמו שונה, אלא גם מכיוון שהמישור שבו הפתרון פועל, או מה שנותן לזה כוח להיות פתרון, מקור הסמכות שעליו זה נשען, הוא תמיד קצת שונה. זה ילמד אותנו על סוגי הטקסטים השונים, על דרכי החשיבה השונים שכל סוג טקסט מאפשר ומזמין ומה הוא לא מאפשר. ואני בטוחה שחלק מהמקורות, עם כל ההתמודדות שלהם, עם מגפות, גם ישמע לכם קצת מוכר. אני לא יודעת אם זה דבר טוב או רע, אותי אישית זה לפעמים קצת מטריד, אבל לפעמים גם מנחם ומעודד. הדמות הראשונה שנפגוש, זו דמותו של רבי שלמה לוריא, מרשל, והחיבור שהוא כותב, זה חיבור בשם ים של שלמה, חיבור שמוצג כפירוש על התלמוד, שאוסף מקורות שונים לפי הסדר של הסוגיות בגמרא, ודן בהם. ולכן הבעיה אצלו שקשורה למגפה, תעלה לפי סדר הסוגיות, ותעלה במסכת בבא קמא, ששם יש התבטאות מסוימת בנושא הזה של מגפות. כתוב שם, תנו רבנן, דבר בעיר, כשיש מגפה בעיר, כנס רגליך. כלומר, תישאר בפנים, והפסוק שהגמרא מביאה שם היא, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. כשמדובר במכת בכורות, יש פורענות בחוץ, הקדוש ברוך הוא מחסל את הבכורות, ועל עם ישראל יישאר בפנים בתוך הבית שלהם. והגמרא שם מסבירה שזה מפני שמלאך המוות מהלך באמצע הדרכים, מלאך המוות מסתובב בחוץ, ולכן, מכיוון שהוא קיבל רשות להסתובב בחוץ, צריך להישאר בפנים. בנוסף, וכאן מרשל כבר עושה פרפרזה ומסביר, מסכינן רב בעיר פזר רגליך. בהמשך של הסוגיה, יש עוד משהו שהם אומרים לעשות, וזה במקרה לא של דבר, לא של מגפה, אלא של רב. ושם כתוב, רב בעיר פזר רגליך. כשיש רב, חייבים לברוח מהעיר. מרשל מסביר, מכאן יש רוצים לדקדק. דבדבר אין אומרים פזר רגליך, ואסור לברוח. כלומר, מהעובדה שכתוב במגפה כנס רגליך, וברב פזר רגליך לברוח, אנחנו רוצים ללמוד, שזה ציווי אקסקלוסיבי, צריך רק לברוח במצב של רב, ובמצב של דבר, של מגפה, אסור לברוח. וגם כן, הוא ממשיך להסביר, אסור משום סכנה. אסור לברוח מכיוון שזה נחשב מסוכן לברוח ולהיות בחוץ, ובהמשך במקורות הבאים נראה באיזה סכנות מדובר, חוץ מהסכנה לבריאות של הדבר עצמו. אם כן, הוא שואל, איך יברח? איך האדם בורח במצב כזה? עכשיו, למה הוא מניח שאנשים בורחים? בשביל זה צריך קצת רקע, נחזור אחורה למאה ה-15, יש לנו מקור כתוב שמעיד על כך שאנשים אכן היו בורחים, יש לנו עוד הרבה דוגמאות ומקורות שרואים מהמציאות שאנשים באמת היו עושים את זה, ונראה חלק מהם אחר כך. בשו"ת מערין, יש שאלה שמפנים לרבי יעקב מולין, ושואלים אותו, איך זה שאנשים בורחים בזמן של מגפה,
ולא רק שזה היה כנראה פרקטיקה מקובלת של אנשים פשוטים, הוא גם מזכיר שראיתי גדולים שהלכו למקום אחר. כלומר, גם אנשים חשובים היו עושים את זה ובורחים למקום אחר בזמן מגפה. והבעיה פה, האתגר הוא איך פותרים את הסתירה בין הנוהג שכנראה היה רווח ומקובל באותה תקופה לברוח, לבין הטקסט הסמכותי והקנוני של הגמרא, שאומר לא לברוח, שאומר כנס רגליך. אז זו הבעיה הראשונה שמרשל צריך לפתור. הבעיה הנוספת היא בעיה יותר דתית, נגיד, וככה הוא כותב. ועוד, בנוסף להסתירה בין הטקסט התלמודי לבין הפרקטיקה, יש עוד משהו נגד העניין הזה של בריחה. וכאן הוא שוב מביא טקסט מהגמרא, בפרק זה בורר, במסכת סנהדרין כתוב, שב שנין הווה מותנה, שבע שנים הייתה פורענות, ואיניש בלא זימנה לא שכיב, ואף אחד לא מת שלא בזמנו. זו בעיה יותר דתית, שמתייחסת לסתירה איפשהו בין ההשגחה הפרטית, בין העובדה שכל אחד מקבל את מה שנגזר עליו, ובין ההשתדלות האנושית לנסות בכל מיני תחבולות להתחמק מהגורל שלו. כן, הוא אומר איפשהו מה העניין, מה זה בכלל יעזור ולמה זה בסדר לברוח אם כל אחד מת בזמן שהוא אמור למות. אז מה זה יעזור לו לברוח למקום אחר? לעומת הטקסט הזה, הוא קודם כל פותר את הבעיה הזאת, ולעומת הטקסט הזה הוא מביא טקסט אחר, גם טקסט מהגמרא, וככה הוא כתוב. ככה הוא כותב. אמנם מצאתי כתוב בשם הגדולים, בעלי הוראה דשארי, שמותר לברוח. אז איך הוא מיישב בין הדברים? ההתמודדות הראשונה, כמו שאמרתי, עם הבעיה השנייה, עם הבעיה הדתית, והוא מביא טקסט אחר מהגמרא, במסכת חגיגה, ששם כתוב, וזה מבוסס על פסוק במשלי, יש נספח בלא משפט. לפעמים אנשים מתים גם אם לא מגיע להם. למשל, וזה הסיפור במסכת חגיגה, שמרשל רק מתייחס אליו, לא מביא את כל המקור, הוא כותב כגון ה, דאמר לי לשלוחי, הייתי לי מרים דמגד לנשכי, כדאית אתם, על מה דתא. מה קרה במסכת חגיגה שם? מלאך המוות מבקש מהשליח שלו, מצווה על השליח שלו, שיביא לו מישהי שאמורה למות, מרים שמגדלת שיער נשים, מרים הספרית. השליח טועה ומביא במקום זה את מרים שמגדלת את התינוקות, מרים הגננת. טעות. למרות שזאת הייתה טעות, מלאך המוות נתן לזה לעמוד ככה, והוא לקח את המרים הלא נכונה, והיא מתה במקום מרים שהייתה אמורה למות. כלומר, אנשים מתים לפעמים גם כשלא מגיע להם. הוא אומר, כגון המקרה הזה, שלפעמים יש טעויות, ולמרות שזה טעות, נותנים לזה לעמוד, והוא אומר, כל שכן, עוד יותר פה, אחד יתייהב לרשותה. נכון? כאן הוא אומר, במקרים של מגפות, כמו שכבר ראינו, מלאך המוות מקבל רשות להשתולל ולעשות מה שהוא רוצה. ולכן, מכיוון שפה יש לו רשות, צריך עוד יותר להיזהר, כמו שהוא כותב, ואינו מבחין בין טוב לרע. זה לא עניין שלמי מגיע למות ומיליון. לכן הוא אומר, יש עניין לברוח. העניין הזה של גורל ושל השגחה פרטית, הוא לא סותר את העובדה שלפעמים אנשים מתים כשהם לא צריכים, ואני חושבת שזה מאוד מדבר לאיום הזה שאנחנו מרגישים אותו בקשר למגפות. שיש עניין של מספרים מאוד גדולים, ושלא ברור את מי זה מדביק ואת מי לא, ואיך זה בדיוק פועל, ולכן זה מאוד מתאים להיגיון הזה של יש נספח ולא משפט, ואולי לא להיגיון שמביאים במסכת סנהדרין, שאף אחד לא מת שלא בזמנו. בזמן מגפה, מלאך המוות משתולל וצריך לברוח. את הבעיה הראשונה של הסתירה בין הפרקטיקה הרווחת והמקובלת לבין הטקסט התלמודי, הוא פותר כך, הוא עושה חילוק ואוקימתא. הוא מחלק בין מצבים שונים במקרה של מגפה, ויגיד שהטקסט התלמודי שמפריע לו, כלומר הציווי כנס רגליך, מתייחס רק לחלק מאוד ספציפי. פה הוא אומר, הד אמרינן כנס רגליך, היינו אחר שהתחיל הדבק ונתחזק. זאת אומרת, הוא עושה חלוקה בזמן, כשהדבר ממש בהתחלה, כשהמגפה רק מתחילה, אז אין בעיה לברוח. אז כל אחד זה לגיטימי. אבל כשהדבר כבר מתחזק, אז צריך להקשיב לגמרא, על זה הגמרא מדברת כשהיא אומרת, כנס רגליך, אסור לברוח. גם את הדבר הזה, את החלוקה בין ההתחלה לבין הסוף, הוא לוקח משות מעריל. מעריל מסביר שם שככה הוא שמע מפי
מורינו הרב שלום מנוישטט, שזה הרבו שיחיה, הוא היה אז בחיים, אז כנראה הוא באמת שמע את זה מפי, כלומר בעל פה ממנו, ולאחר שהתחיל, הדבר יש לקנוס רגליו, הכנס רגליך, זה בשלב מאוחר יותר, אבל מתחילה, טוב הוא לברוח. אז כאן אנחנו רואים את הסמכות של הרב, כמי שיודע אינטלקטואלית, איך להתמודד עם הטקסטים, איך לפענח אותם, איך להבין מהלכה נכונה, איך להבין את המסורת ואיך ליישב אותם, וככה הוא מתמודד עם הבעיה שהטקסט מביאה. במקור הבא נראה את אותה בעיה, אבל היא נובעת ממקום קצת שונה. כאן מדובר ברבי משה איסרלס ארמה, שחי באותה תקופה כמו מרשל, אבל היה קצת יותר צעיר ממנו, ו... הבעיה כאן לא נובעת מהטקסט, מהסוגיה התלמודית, אלא מטקסט מסוג קצת שונה. זה מופיע בהגהות של רמ"א על ארבע טורים, הגהות בשם דרכי משה. וסוג המקור כאן הוא לא פירוש של התלמוד, אלא זה מאורגן כספר הלכתי, ארבע טורים חיבר אותו רבי יעקב בעל הטורים במאה ה-14, ושם הוא אוסף מקורות הלכתיים, לא לפי הסדר של התלמוד, אלא לפי סדר שהוא בעצמו חשב עליו, שהוא חשב שהוא סדר נגיש והגיוני לפי נושאים, והנושאים בדרך כלל גם קשורים זה בזה, הם יודעים איפה למצוא דברים, וזה שימש הרבה כספר לימוד. כלומר, אנשים שלמדו הלכה יכלו ללמוד את זה מתוך ספר ארבע טורים, שם הוא מביא את כל המקורות החשובים שהיו לו, הרבה רבנים כתבו הגהות על הספר הזה, והגאות האלה הביאו בדרך כלל מקורות שלא, שארבע טורים עצמו לא הזכיר, מקורות שאולי חיברו מאז, ספרים שחיברו מאז, הם שוקלים את הדעות השונות, את הסיבות השונות לזה, ואז לפעמים מכריעים גם כן. בתוך ההלכות האלה יש מדור בשם דברים האסורים משום סכנה. אז בהלכות של דברים שמותרים ואסורים, יש הלכות של דברים שאסור לעשות אותם, לא מכיוון שהם אסורים הלכתית, בלבד, אלא מכיוון שהם מסוכנים לנפשו של האדם או לגופו. שם ברשימה הזאת, רמ"א מוסיף את הדברים שהיו עושים באשכנז, משום שהיו אוסרים באשכנז משום סכנה, והנה ביניהם הוא כותב ככה, כתב מעריל בתשובה, אז פה הוא מביא את אותו מקור של מעריל, אבל הפעם הוא מביא את זה בפירוש, מרשל לא כותב, שזה בשם התשובה הכתובה הזאת, זה טוב לברוח בשעת הדבר בר מינן. הרבה פעמים רואים את ראשי התיבות האלה אחרי המילה דבר או מגפה, זה משהו כמו לא עלינו, שמוסיפים הרבה פעמים אחר כך, והוא כותב שכתב מעריל שטוב לברוח בשעת הדבר. אז זה לא נובע מהאמירה בתלמוד שדבר בעיר כנס רגליך, אלא ככה אנחנו עושים בזמן של מגפה. והוא מוסיף, הפלגב דאמרינן בגמרא, כלומר, הוא מכניס את המקור מהתלמוד שאומר שאסור לעשות את זה, הפלגב שכתוב בגמרא, דבר בעיר כנס רגליך, כלומר, לא לברוח בשעת הדבר, ושוב, אותה בעיה, זה מגיע ממקום קצת שונה, הוא מביא את ההתנהגויות, ואז הוא מכניס את הטקסט התלמודי ואומר, אבל הרי יש לנו פה סתירה, הוא פותר את זה בצורה אחת שקצת דומה למרשל, בצורה אחרת שקצת שונה. הדמיון פה הוא שהוא גם עושה חילוק, והוקימתא הוא שוב אומר שמדובר במשהו מאוד ספציפי בגמרא ובכל המקרים האחרים זה מותר, אבל הוא לא מחלק לפי הזמן, הוא לא אומר שתחילת המגפה שונה מהתחזקות המגפה, אלא הוא מחלק לפי אלטרנטיבות, אפשרויות של התנהגות. הוא אומר, כל שכן לברוח עדיף תפי, כלומר הוא קודם קובע שברור שלברוח זה עדיף, זאת אומרת, לצד הנוהג הרווח ולא מה שכתוב בגמרא. אז מה הוא עושה עם מה שכתוב בגמרא? הוא כותב, אלא שאם יוכל לכנס באין יוצא, אז אם בן אדם יכול להיכנס לבידוד בתוך הבית שלו לגמרי, בלי לצאת בכלל, אז הוא יכול להישאר בעיר. ואם לא, חייב לברוח. אז הוא מחלק בין אלטרנטיבות. אם האדם יכול להישאר לגמרי בפנים, אין בעיה. על זה הגמרא דיברה כשהיא אמרה, כנס רגליך, אבל... אם הוא לא יכול לגמרי לכנס רגליו, אז הוא חייב לברוח. וההתמודדות השנייה שלו היא יותר הצהרה, הוא מצהיר, הוא מנהג ישראל תורה היא. כשיש נוהג שהוא הנוהג המקובל בעם ישראל, הוא מעלה את זה לרמה של תורה, ואז זה כבר מקובל שזה מה שעושים, והוא רק צריך לפתור את הבעיה הטקסטואלית כאן, שאותה, כמו שראינו, הוא פתר.
אותו רבי משה איסרליס מתמודד עם אותה בעיה, אבל במקור קצת שונה. כאן, רק רגע. אני צריכה רק שנייה לחבות את הלייזר, כי זה חוסם לי את הטקסט. בסדר? הנה. כאן הוא מדובר שוב ברמה, אבל אלה לא הגהות שלו על ארבע טורים, על ספר לימוד הלכה, זה גם ספר הלכה, אבל זה ספר קוד, קודיפיקציה הלכתית, זה לא ספר שחיברו במאה ה-14, אלא מדובר בשולחן ערוך, שכמובן רבי יוסף קארו חיבר במאה ה-16, ומה ששולחן ערוך בא לעשות זה לא לעבוד ספר לימוד, את שולחן ערוך אי אפשר ללמוד כספר לימוד שמביא את כל המקורות, אלא אם כן מכניסים שוב את כל הרקע, אלא ספר שבא לסכם ולהכתיב את ההלכה בצורה מאוד פשוטה, מאוד מובנת, מאוד קצרה. ורמה, כשהוא מכניס את ההגהות שלו לשולחן ערוך, עושה את אותו הדבר, הוא רק משלים את הסיכומים ההלכתיים, איכן שההלכה האשכנזית שונה מההלכה הספרדית. וככה כתוב בשולחן ערוך, שוב זה מסודר כמו ארבע טורים, באותו סדר, ולכן יש גם שם מדור של דברים האסורים משום סכנה, והוא כותב כך, השולחן ערוך מביא רשימה, צריך להיזהר מי ככה וככה וככה, לא הבאתי לכם את זה פה, ורמה מוסיף, וכן ייזהר מכל דברים המביאים לידי סכנה, כי סכנת חמירה מאיסורה, זה שוב הסטטוס המיוחד הזה של דברים האסורים משום סכנה, מצד אחד זה אסור על בסיס הסמכות ההלכתית, מצד שני זה אסור מכיוון שזה מסוכן, וזה הופך את זה ליותר חמור מהלכה. מה זה אומר? הוא כותב, לפעמים יש משהו שהוא ספק איסור, שהוא ספק מותר הלכתית, ספק אסור. במקרים האלה לפעמים אפשר להקל, אבל הוא אומר, כשמשהו הוא ספק סכנה, אנחנו לא בטוחים אם זה מסוכן או לא, אז בדרך כלל מחמירים. הוא מביא רשימה של דברים שאסורים משום סכנה, וביניהם מופיע הדבר הזה. עוד כתבו שיש לברוח מן העיר כשדבר בעיר. אז כאן הוא אפילו לא אומר, למרות שכתוב בגמרא ככה וככה, הוא פשוט קובע שיש לברוח, שזה אחד מהדברים שהם היו עושים, ויש לצאת מן העיר בתחילת הדבר ולא בסופו. אז כאן הוא שוב מחלק, אבל אם אתם זוכרים, הוא מביא כאן את החלוקה לא של עצמו, שאם האדם יכול להישאר בפנים בלי לצאת בכלל, אז שישאר בפנים ואם לא שיברח, הוא מביא את החלוקה שם מהרש"א לוי בשם מהר"ל. אז מה שקורה כאן אולי, זה שבחיבור הזה, שלא כמו בדרכי משה, ששם אולי הוא עשה משהו יותר, שהוא אישית גילה בעצמו, שהוא אינטלקטואלית הזדהה איתו מכל מיני סיבות, כאן כשהוא מכתיב את ההלכה האשכנזית, כשהתפקיד שלו בספר הזה שהוא הכתיב לעצמו, זה להציג את המסורת האשכנזית בתוך ספר מסכם הלכתי, הוא מביא דווקא את המסורת היותר, נאמר, מיינסטרים, היותר כללית, המקובלת, המסורתית, אז כאן הוא מופיע אולי פחות כרב עם יכולת אינטלקטואלית, וירטואוזית ומיוחדת, ויותר כרב שהוא מעביר את המסורת, ולכן אולי הוא גם מביא את זה, את המסורת בשם מרשל ובשם מהר"ל, ולא את הרעיון שהיה לו בעצמו כיצד ליישב את הסתירה. המקור האחרון שנראה מרבי משה איסרליף, הוא מקור שבא מסוגה אחרת, שוב אותה דמות, אבל סוגה אחרת, הסוגה היא סוגה ששות, שאלות ותשובות, וכאן מדובר גם בטקסט הלכתי, אבל טקסט הלכתי שמתמודד עם בעיות מאוד קונקרטיות, עם סכסוכים משפטיים בדרך כלל, שאלות הלכתיות שמפנים אותם לרב, בדרך כלל על ידי רב אחר במקרים האלה, ובדרך כלל זה מתייחס לבעיות קונקרטיות של סכסוכים שמבקשים מהרב להביע את עמדתו. גם זה בדרך כלל נשלח כמכתב, גם אם זה לא תמיד מעשית נשלח במכתב, זה כתוב כאילו זה נשלח במכתב, ולכן בנוסף לכלים הנאמר הלכתים שראינו עד פה, היותר טקסטואליים ואינטלקטואליים, יש פה עוד כמה כלים שהם טיפוסיים לכתיבת מכתבים, ששם שומעים אולי יותר את הקול של הרב שמדבר לנמען שלו בכתב. אז באיזה בעיה מדובר כאן? ושוב אני צריכה לחבות את הלייזר. ולהזיז את זה.
באיזה בעיה מדובר כאן? כאן מדובר בבעיה של חוזה. ראובן, זה כמובן שם גנרי, הזכיר את ביתו למישהו אחר, שידור אצלו בבית, כלומר שמעון ואשתו במקרה הזה, יגורו אצל ראובן בתוך הבית, כשראובן בעצמו גם גר בבית, הם שוכרים ממנו חדר. ונגמר קניין הסחירות כמנהג העיר, שלא היה אחד מהם יכול לחזור, סגרו את החוזה, וקודם כניסת שמעון לביתו, חלתה אשת שמעון. אשתו של שמעון נהייתה פתאום חולה, בחוליה קדחת, שקוראים גלזוכת, בלשון אשכנז, בצהבת. ובגיע זמן כניסת שמעון לחדרו, ראובן מעכב עליו באומרו שהדת הדהכי לא הזכיר לו ביתו. על הדעה הזאת, על ההתרחשות שתיכנס מישהי חולה לבית, הוא לא היה מוכן. לא לזה הוא התכוון כשהם סגרו את החוזה, שקבל אצלו אשתו החולנית חולי כזה, שהוא חולי מדבק. כלומר, הוא אומר, זה חולי מדבק, אני לא רוצה שזה ידביק אותי, ולכן אני חושב שזו אלה לפתוח את החוזה שוב ולא להתחיל. ועל ידי אונס זה, בגלל המצב הזה של אונס שהוא מחוץ לשליטתם, רוצה ראובן לחזור מסחירותו ולא רצה לקבל שמעון בביתו. זו השאלה ששואלים את רמה, וככה הוא מתמודד איתה. כמו שאמרתי, קודם כל זו שאלה משפטית, שאלה הלכתית, אז רואים פה הרבה שימוש, ולא הבאתי לכם כמובן את כל התשובה, הרבה שימוש בעקרונות הלכתיים, בטקסטים הלכתיים קנונים, הוא מביא גמרות, הוא מביא עקרונות מתי אונס נחשב שזה מספיק כדי להפר חוזה, מתי לא, מתי למשל תקדימים הוא מביא, תקדים של מישהו שהזכיר בית והבית שהוא בעצמו היה צריך לעבור אליו כדי לפנות אותו, התמוטט ועדיין הוא לא יכול לבטל את חוזה הסחירות שהיה לו עם הסוחרים שלו וכו'. בנוסף לכלים יותר נגיד משפטיים ואנליטיים האלה, הוא מודד למשל אם זה סוג של אונס שנחשב אונס שיכול להפר חוזה וכו', הוא גם מביא פה משהו אחר. וזה משהו שרואים הרבה בכלל במכתבים, בוודאי באותה תקופה, זה משהו שקשור לעובדה שהוא פונה כאן לנמען, ששומעים כאן את הקול שלו. וכאן הוא כותב, כי מה שאומר שהוא חולי מדבק, זה שהוא אומר שזה חולי מדבק, כולו הבל. ומי שליבו נוקפו אומר כן, כי השם יתברך הוא המוחץ והרופא. כן, הוא אומר, כל זה שטויות, רק אנשים שרוצים איזה תירוץ לצאת מזה יגידו דבר כזה, והשם יתברך הוא הרופא וממה יש לו בכלל לפחד. כל הטיעונים האלה הם אולי נכונים, הם לא ממש טיעונים הלכתיים תיאורים, יש כאן יותר רטוריקה. אמירות כמו כולו הבל, זה נשמע מאוד חזק, זה נשמע חזק במיוחד אם זה בא מרב, עם השפעה, עם מעמד מסוים. גם השם יתברך הוא המוחץ והרופא וכו'. הוא מזכיר גם את העובדה שאם היה כדברי המזכיר, בטל כל דיני ביקור חולים. זאת אומרת, יש לנו הלכות, למשל שביקור חולים, שמחייבות את האדם להיות בקשר עם חולים. הוא אומר, אם על כל דבר אתה תגיד, חולי מדבק, זה מספיק כדי לצאת מהתחייבות שלי, אז זה מבטל לא רק את החוזה הזה הספציפי, אלא הרבה הלכות, וזה לא מקובל עליו. איך זה מתיישב עם הגישה שלו במקורות האחרים שראינו, ששם ברור שהוא כן מכיר בסכנה הזאת שמגפה ואומר לאנשים לברוח, זה תלוי במחלות הספציפיות ואיך שהוא מבין אותן. וכאן, מכיוון שמדובר בשאלות ותשובות קונקרטיות, נכנס גם הרבה, לא רק ידע הלכתי, אלא ידע אמפירי, שיש להם פשוט לרבנים ממה שהם רואים מסביבם, וגם ידע רפואי שקשור לתיאוריות הרפואיות השונות שהסתובבו באותה תקופה, שחשבו על מה גורם למגפות. אז כאן הוא מסביר, כל שכן בנידון דידן, בחולי זה שכיח מחמת איפוש האוויר הנהוג בעיר ההיא. אז הוא אומר, החולי הזה, צהבת, זה משהו שהוא שכיח והוא בגלל איפוש האוויר. איפוש האוויר זה תיאוריות של אוויר או מיאזמה, שהיו באותה תקופה שחשבו שיש מחלות שהן באות מהאוויר, ולכן הן קשורות למקום ולא לאנשים. ולכן גם אין שום עניין למנוע מאדם מסוים להיכנס לבית, מכיוון שהאוויר נמצא בעיר. והוא אומר, חוץ מזה, זה משהו ששכיח מאוד מסביב. כלומר, הוא ראה שזה קיים באותה עיר. ואין בית אשר לא היה שם חולי זה. אז לא רק שזה לא קשור לאישה, הוא אומר, זה גם משהו כל כך שכיח, שאיקה למימר סבר וקיבל. שצריך לומר שכשהוא חתם על החוזה, הוא כבר ידע שזה
מסוג הדברים שעלולים לקרות מסביב, והוא לא יכול להגיד שהוא לא לקח את זה בחשבון כשהוא הסכים והוא רוצה לפתוח את החוזה. אז רואים פה שילוב של גם כלים הלכתיים, וגם כלים נוספים שרואים אותם ספציפית בשוט יותר אולי מאשר בחיבורים כלליים יותר. המקור ההלכתי האחרון גם בא מעולם השאלות והתשובות, אבל מדמות אחרת, בשם רבי מאיר קצנלבוגן מפדובה, או מהר"ם מפדובה, הוא חי באותה תקופה כמו רמ"א, אבל היה הרבה יותר מבוגר ממנו, והוא חי לא בקרקוב אלא בוונציה. שוב מדובר בתשובה הלכתית, אז נראה שוב שילוב של כלים כמו שראינו אצל רמ"א, סוג של בעיה שנובעת שוב ממשור דומה כמו שראינו אצל רמ"א, אבל הוא מוסיף כאן כלי אחד של ניתוח מאוד מעניין. אז הבעיה היא כאן מלמד שברח תלמידו מאירו בעת הקצף כאשר החל הנגד בוונציה ברמינה. היה תלמיד והתלמיד ברח מוונציה, הוא למד עם מלמד בוונציה והוא ברח וחזר כשהייתה מגפה, חזר כנראה למקום שממנו הוא בא. באותה תקופה היו הרבה תלמידים מכל העולם שבאו ללמוד באיטליה, חלק מהם בגלל שהיה בית ספר לרפואה פדובה שקיבל יהודים, שזה משהו שהיה די נדיר בתקופה, והרבה בחורים יהודים רצו להיות רופאים, אז הם באו לוונציה, הרבה מהם גם לפני שהם התחילו בפדובה בבית ספר לרפואה, למדו לפני זה, גם התכוננו ללימודים שיהיו שם, לשפות וכולי שיצטרכו לדעת, וגם חלקית התכוננו דתית לאתגרים שיהיו להם שם כשהם לומדים בחברה עם נוצרים, כשהם לומדים אולי עם נושאים שהם לא רגילים אליהם, אז יכול להיות שמדובר בתלמיד כזה. בכל מקרה, התלמיד לא בא מוונציה, זה לא הבית שלו, והוא ברח כשהמגפה התחילה. השאלה היא אם חייב התלמיד לתת שכר משלם, האם הוא חייב לכבד את כל התקופה שהם נכנסו להתקשרות שהמלמד ילמד אותו, גם אם הוא הפסיד עכשיו תקופה מסוימת בגלל שהוא ברח, או לנקות ימי הביטול, או רק על הימים שהמלמד באמת אקטיבית לימד אותו, ולהוריד את הימים שהוא לא, בסוף לא לימד אותו מכיוון שהוא ברח. ואנחנו רואים שמי ששואל אותו, הוא שואל מצד המלמד, כלומר הוא מאוד מקווה שהמלמד יקבל את השכר המלא, ולשם הוא חותר. מהר"ם מפדובה עונה לו, ועונה לו בשלילה. אז ככה הוא כותב, דבר פשוט הוא, בהלכה רווחת, שכל אונסה דמיקרא למלמד, ששווים בידיעה, אז הוא פסדה דפועל, דמוציא מחברו על עבריה. כמו שאמרתי שוב, כלים של ניתוח משפטי, הלכתי, הוא מביא תקדימים, הוא מביא מקורות מהגמרא, בפרק האומנין, למשל ששם מדברים הרבה על הקשרים האלה בין תלמיד למלמד, בין פועל לבעל הבית וכו', ושם כתוב בדרך כלל שבכל מקרה של אונס, אונס זה משהו שקורה שהוא לא בשליטתם של הצדדים, אבל הוא בדרך כלל משהו שהוא צפוי במובן שהוא בגדר של דברים שכולם יודעים שיכולים לקרות. אז אם הידיעה שווה, כלומר אם שני הצדדים יודעים שזה משהו שמדי פעם קורה, למשל אם יש שריפה או שיטפון או עניינים כאלה, זה נחשב אונס. אם כל הצדדים ידעו למה הם נכנסים, אז הוא אומר יד הפועל על התחתונה, בגלל שהמוציא מחברו עליו הראיה, זה שבא להוציא את הכסף מהשני, עליו או להוכחה בדרך כלל. במקרה הזה זה אומר שיד המלמד על התחתונה. עכשיו, יש מקרה אחר, שהוא לא כמו אונס, וקוראים למקרה הזה מכת מדינה. מכת מדינה זה משהו שהוא לא רק אונס קטן יותר או ספציפי יותר, אלא זה משהו שמשפיע על כולם. אם במקרה של אונס אומרים שכולם נכנסו לזה בעיניים פתוחות, וכולם הבינו שזה משהו שעלול לקרות, וזה ביש מזל של מי שידוע לתחתונה, במקרה של מכת מדינה לא אומרים ככה, לא אומרים שזה ביש מזל של הפועל במקרה הזה, ויש לפחות דעה שפה הוא מביא את זה בשם הגהת אשרי, שבמכת מדינה הבעלים, בעל הבית, במקרה הזה התלמיד, חייב לשלם את כל שכרו, הוא לא יכול להגיד ביש מזל אונס. את זה הוא אומר, כמובן המלמד מקווה שאפשר לקטלג את זה כמכת מדינה, זה אומר לא שמיע לי, כלומר לא סבירה לי לחנות נידון דידן מכת מדינה.
אומר, המגפה הזו היא לא מכת מדינה. למה? איך הוא לומד את זה? במקרה הזה, לא מידע רפואי, כמו שראינו אצל רמה למשל, אלא הוא מסתכל מסביב, האם זה השפיע על כולם, והוא כותב, וכי כל הדרים בוונציה ברחו ונתפתלו מלימודם, הלא מיעוטה דמיעוטה ברחו. הוא מסתכל מסביב ואומר, רוב האנשים לא התרגשו בכלל מהמגפה, כולם נשארו במקום. אז לקרוא לזה מכת מדינה, זה יהיה מוגזם וזה לא נראה לו סביר. עכשיו הוא אומר, אם לוחשך אדם לומר, יש לו הצעה אחרת. אם אדם יגיד לך, מאחר שנידון זה אינו מכת מדינה, שלא ברחו כולם, רק המיעוט, אם כן, לא יקרה אונס. אומר, אם אף אחד לא יתרגש מהמגפה הזאת, אולי בכלל נוריד את זה בדרגה, לא רק שזה לא מכת מדינה, אלא זה בכלל לא אונס. לא קרה כאן כלום, business as usual, והעובדה שהתלמיד הזה ברח, זה אשמתו. הוא פשוט הגזים, הוא ברח, לא הייתה שום סיבה לברוח, ולכן נחייב את התלמיד לשלם, למלמד שלו. זה אפילו לא אונס, זה שום דבר. לגבי הטענה הזאת גם הוא אומר, זה אינו, לא נראה לו, למה? דיירה ורח הלבב, הוא מסוכן בעת הדבר, בר מינן, כמפורסם. אף כי רבים הם אשר הם אבירי לב ואינם מפחדים, מכל מקום אותם המפחדים מסוכנים הם, ויש להם להימלט אנשם. אז הכי שהוא מביא כאן זה לא ידע רפואי, זה ידע פסיכולוגי. הוא מבין שיכול להיות שרמת הפחד של אנשים לא שווה, ושמישהו שמפחד יותר הוא באמת חלש ופגיע יותר, ולכן בגלל הפחד הסובייקטיבי שלו, גם אם זה פחד לא מוצדק וכל האחרים נשארים ולא מתרגשים, זה הופך אותו לאובייקטיבית יותר במצב של סכנה, ולכן הוא חייב לברוח ולעשות את מה שהוא צריך לעשות כדי לשמור על עצמו. עכשיו הוא אומר, אולי תרצה לפקפק ולומר, אם כן, אם זה משהו שקשור לפחד הסובייקטיבי של האדם. התלמיד ידע שהוא רך הלבב, והמלמד לא ידע טיבו. ואינם שווים בידיעה, אם כן הם נכנסו להתקשרות כשיש ידיעה לא שווה. התלמיד ידע שהוא טיפוס פקדן ושהוא עלול לברוח על הדבר הכי קטן. והמלמד לא ידע אם הוא מתחיל לעבוד עכשיו. ולכן הידיעה לא הייתה שווה. זה לא מצב שווה, ולכן, הוא אומר, התלמיד יצטרך לשלם למלמד את כל שכרו כי הם נכנסו לחוזה הזה בידיעה לא שווה. זה מראה מפדוב ואומר גם אינו. ופה שוב תובנה פסיכולוגית מאוד מעניינת. כי מי שהוא אביר לב לפעמים, נכנס אימה בליבו פתאום. והוא לא הבין זה בעצמו מקודם. במילים אחרות הוא אומר, שהאדם לא תמיד מכיר את עצמו עד הסוף, ולא תמיד יודע איך הוא הולך להגיב באיזה מצב, וגם אנשים מאוד גיבורים, יכול להיות שהם גיבורים בדרך כלל, ושהמגפה הספציפית הזאת מאוד הפחידה אותם. וזה לגיטימי, וזה לא אומר שהוא ידע את זה יותר מהצד השני. אז מה שראינו עקוב בכל המקורות ההלכתיים האלה, התמודדות עם הבעיה האמיתית של מגפה, שבאמת הייתה באותה תקופה, אבל ממשורים שונים, לפעמים הבעיה באה ממקור טקסטואלי שאומר לעשות אחרת, לפעמים הבעיה באה מהצורך שיש פרקטיקה שנוגדת את האמירה הזאת בגמרא, לפעמים הבעיה היא בעיה מאוד קונקרטית של סכסוך, ובמקור הבא גם נראה את הבעיה באופן מאוד קונקרטית, מאוד אקוטית, ונראה שוב סמכות של מנהיגים שמתמודדים עם זה, אבל מנהיגים מסוג אחר ומקור מסוג אחר לגמרי. כאן מדובר בתקנות מהעיר קרקוב שנאספו לתוך פנקס ארבע ארצות. ארבע ארצות היא ישות שהנהיגה כידוע כ-200 שנה בצורה כזו או אחרת את הקהילות היהודיות במזרח אירופה. והמנהיגים שלה היו מנהיגים, לא מנהיגים דתיים רבנים, אלא מנהיגים פוליטיים קהילתיים, וגם הסמכות שלהם לא נובעת מזה שהם יודעים לפנך טקסטים מסוימים, או שהם מעבירים מסורת דתית מסוימת, אלא מעובדה שהם מנהלים ומנהיגים את הקהילה, בדרך כלל מדובר באנשים חשובים ועשירים, והנה הבעיה שהם מתמודדים איתה. בתוך התקנות האלה הם כתבו על עניין חשש אוויר רחמנא ליצלן. אנחנו כבר יודעים שחשש אוויר מדובר במגפה.
וזו בעיה בשבילם של בריאות הציבור. הם פשוט רוצים למנוע מאנשים להיות חולים, במיוחד שהיהודים חיו באופן די צפוף ביחד, אז המגפה הייתה עוברת מאוד מהר. וחוץ מהבעיה הבריאותית, יש עוד כל מיני בעיות וסכנות שכרוכות במגפה, וגם אותם נראה בהמשך. אז זה מה שמטריד אותם מצד אחד. איך הם מתמודדים עם זה? הם לא צריכים לפנח שום טקסט ולהביא שום מקור סמכותי, הם הסמכות בעצמם, הסמכות שלהם נובעת מהמקום שלהם כמנהיגי הקהילה, היו להם כמה כלים שהם יכלו להשתמש בהם, חלקית כלי של פשוט שומרי הסף שמי בתוך הקהילה ומי בחוץ, לפעמים היו צריכים להשתמש בחרם כדי להוציא מישהו מהקהילה, שזה לפעמים הרב היה עושה, כי זה משהו דתי, אבל הרב בדרך כלל יחרים את מי שאמרו לו להחרים. ויש להם גם כוח להטיל כנסות על אנשים. מאחוריהם יש לפעמים גם את הסמכות של הרשויות, שהרבה פעמים השתמשו בהנהגה הקהילתית הזאת, למשל כדי לאסוף מיסים ודברים כאלה. איך הם מתמודדים עם זה? לא צריכים לטעון שום דבר וללמוד שום דבר ולהסביר, הם פשוט מצווים, הם מתקנים תקנות. תכף כשיוודע לבעל הבית חשש מה בביתו, תכף הוא מיד יודיע הדבר לפרנס החודש, זה דרג מסוים של מנהיג כזה, והמה עם שאר הראשים וטובים יתייעצו ויסדרו לו ולכל אשר בביתו הנ"ל כדעת מה לעשות. אנחנו נגיד להם מה לעשות, האם זה כלל בידוד או משהו אחר, אנחנו לא יודעים בדיוק, הם לא מפרטים, אבל הכל יעשה במצוותם, לא יסורו ימין ושמאל. וכל מי שהיה בבית ומפרטים שם את כל סוגי אנשים שהיו בבית, צריכים מיד מיד להודיע. אז מצד אחד יש חובה מיד להודיע. מצד שני, הם לא רק פחדו מהמגפה, הם גם פחדו שתהיה פאניקה ואנשים יתחילו לעזוב את הקהילה בלי חשבון ובלגן, ולכן הם מוסיפים עוד משהו. בנוסף לחובה לדווח מיד מיד למנהיגים, יש גם איסור לדבר על זה עם אנשים אחרים. גם ייזהר כל אדם, קטן וגדול, שלא לדבר שום שיחה ודיבור באלמה שבדעתו לנסוע ולעקור דירתו מפה, או לשלוח את בני ביתו מן העיר בלי רשות של הראשים והטובים. הוא בכנס, והכנס הוא חלקית לשר, זאת אומרת לגויים, וחלקית לצדקה, שזו הקופה של הקהילה. אז ככה הם מתמודדים עם האתגר שלהם, שהוא מצד אחד בריאות הציבור, מצד שני ניהול אוכלוסין. את אותם מנהיגים בדיוק אנחנו פוגשים, אבל במצב קצת שונה במקור הבא. מדובר במכתב שהוא נשלח משמשי ומזכיר הקהילה של קרקוב, כלומר גם אנשים שהם מנהלים את הקהילה אבל אולי לא המנהיגים, המזכיר גם היה סוג של נוטריון והוא כתב באופן מקצועי, רואים את זה גם פה, יש פקסים אליה של המכתב ורואים שיש לו כתב יד מאוד מסודר ויפה, זה מה שהוא עשה בשביל הקהילה. ואיפה אנחנו פוגשים את המנהיגים התקיפים שלנו מהמקור הקודם? הם מתחבאים באלקוש, לא באזור היהודי של קרקוב, אלא בעיירה מחוץ לעיר, מכיוון שכמו שאנחנו כבר יודעים, האינסטינקט הראשון של כל מי שהיה יכול, כשהייתה מגפה, היה מיד לברוח. הוא כותב להם מכתב, ושם הוא מפרט את הבעיות שעולות מהעובדה שהפרנסים ברחו ומהמגפה עצמה, ומקבלים כאן זווית קצת אחרת. קודם כל הוא פונה להם נבונים, קצינים, יקרים וכולי, מדובר במכתב, אז יש פה את הצד הזה של הקול שמדבר אליו, מען הקול האישי, ויש לא מעט רטוריקה שנראה אותה בהמשך, אז קודם הוא מתחנף ועושה את הדבר המקובל הזה, זה אף פעם לא מזיק. אחר כך הוא מתחיל לפרט את הבעיות, בפרט, הוא אומר, יזול צין קנדר לנסקון, הוא אומר, תלכו למקום הזה בשם לנסקון, ונזולת מחן, תוזר שרייפ דן עירונים מקרקה, תעשה שהם יכתבו לעירונים, זה הגויים בעיר בקרקה, דוסר רייטוף דוסרטוס שילך לראש העיר וכולי. בקיצור, הוא מבקש מהם לעזור בשתדלנות, ללכת לדבר עם כל הרשויות שהיו רלוונטיות. והוא אומר, גם אנחנו שנשארנו בקרקוב, ניסינו להשתדל בזה, הוא כותב, ינקל איז אוכצו ללנסקון, גם הוא הלך ללנסקון, שלחנו מישהו בשם ינקל, אבל מכן זה חובונישטוף אינפרלוזן, אי אפשר לסמוך עליו, למה? דן, אריז לא עלינו נית בקו הבריאות. הוא לא בקו הבריאות, ולכן אנחנו לא יכולים לסמוך עליו. מצד אחד, יש להם את הסמכות שהם אנשים שנשארו שם
בשטח. מצד שני, אנחנו לא יודעים אם היאנקל הזה חולה ממשהו אחר, או שיש לו את המגפה, אבל הם חולים, ולכן הם לא יכולים להשתדל באותה מידה, ולכן הוא פונה לפרנסים שהם גם במקביל יעשו משהו. אבל יש עוד בעיות, לא רק השתדלנות צריך. הוא כותב, יש גם בעיה אחרת שכרוכה מאוד בבעיה של מגפות, וגם את זה אנחנו מכירים, בעיות כלכליות. אוך מוסטר הלפן מיט גלט, הם צריכים כסף. הסכים תואבותינו הרבים, אוף תצדוקו לייט דימנית גזוכתות. בפרט, ועל נימנס טור עם דשתות טורג. מה קורה כאן? הוא אומר, אתם גם צריכים לעזור לנו עם כסף, בגלל שבעוונותינו הרבים לתארינו, באים אנשים לצדקה, או שלא באו בעבר, או שכן לא חשבו שהם יבואו לצדקה. בפרט אומר בפירוש כי אף אחד לא יכול להיכנס לעיר. האזור היהודי קשמש היה מחוץ לעיר המרכזית, וזה גרם לזה שכשהמחלה התחילה, במקרה הזה אצל היהודים, היה סוג של בידוד של האזור היהודי השלם. היה אסור להם להיכנס לעיר, אז הם גם לא יכלו לא לעבוד, לא למכור דברים ולא להתפרנס. אז הרבה אנשים שמקודם אולי לא היו להם בעיות כספיות, נפלו לעוני. חוץ מזה אומר, יש עוד הוצאות, לא רק של צדקה. דיוצוס זן בעוונותינו רב עם צופי. יש הרבה הוצאות. מי נוצוס קברונים, בר מינה, צריך לשלם לקברנים שיקברו אנשים. כי כמובן במגפה אנשים מתים, אז מצד של כבוד המת, אבל גם מהצד שהמחלה לא תתפשט. ויש הוצאות שומרים גויים, והוצאות שומרים יהודים להבדיל, והוצאות עניים כבר, כמו שהזכרנו. אז אין רק סכנה כלכלית, יש פה גם סכנה של אלימות, ושל פרעות, ושל גניבה, ולכן צריך גם שומרים שישמרו עליהם, ולשומרים האלה צריך לשלם. אז הם מפחדים גם מזה. ועכשיו, חוץ מזה שהוא מפרט את הצרכים שלו מבקש כסף, הוא גם משתמש ברטוריקה, הוא מכניס לפרנסים האלה קצת מוסר, וקצת גם מאיים עליהם, כמו שתראו. הוא כותב שגם הם לא היו צריכים להישאר בקרקוב, גם הם היו יכולים לברוח, אבל נור בלדמיר פינשם מסבורך וזן, זאת אומרת, ואנחנו נשארים בשביל הקדוש ברוך הוא, כי זה הדבר הנכון לעשות, כי אנחנו רוצים לעשות את הדבר הנכון, שזה גם אומר לא כמוכם. והוא אומר, ננזולכן פייר אין פלאם, או ננזולכן סכונס, אנחנו נשארים פה למרות הסכנות, כמו שאמרנו, גם סכנות בריאותיות וגם של אלימות ושל סכנה אחרת. דיווייס, ופה הוא מתחיל כבר לאיים, דוזמיר אורך ואין וקלופן, גם אנחנו בסוף נברח, אין ואין וייטר ניט ארהייזר, אנחנו כבר לא נשמור, נדאג שהבתים שלכם שישארתם מאחור, עם כל הנכסים שלכם, יישארו שמורים בעיר. אז הוא גם פה משתמש קצת באיום, ובנוסף, יש לו גם משהו מאוד פרקטי שעושה, כמו שאמרנו, הוא ביקש שישלחו לו כסף, וככה הוא כותב בסוף. דנית דרמין שיקן, היהודי שאנחנו שולחים עם המכתב, ושאמור גם להביא את הכסף בחזרה, דרהייסט מוישה, קוראים לו מוישה, איזן גיטאית, הוא יהודי טוב. זיכט גיט, אין שיקט ווס דומות לכיס, אין שרייפ ופינר שיקט. כן? אז למרות שמוישה יהודי טוב, תשלחו את כל הכסף שאתם יכולים, והוא מוסיף, תכתבו את הסכום המדויק שאתם כותבים. כנראה המוישה הזה היה יהודי טוב, אבל הוא עדיין רצה להבטיח שהוא לא ייגע בכסף הזה, ושיהיה חשבון ברור של כמה שולחים. המקור האחרון, גם הוא מכתב, אבל הוא לא מכתב של קבוצת אנשים לקבוצה אחרת, הוא לא מכתב רשמי, הוא מכתב אישי מאיש אחד ששמו שמואל מייזלס, והוא כותב את זה למשפחה שלו. הוא כותב את זה לגיסו, לאחותו ולאמו. וככה הוא כותב, שלום וברכה, לאהובי, גיסי היקר וכו', אחותו הצנועה, החסידה, אמו הצנועה והחסידה וכו'. ואז הוא מסביר מה יראה לו. 8 ימים קודם ראש השנה, הוציך בעוונתנו הרבים לא עלינו אוויר עם גאובים סוקרוקו. התחיל אוויר בקרקוב, אנחנו כבר יודעים, מגפה. דו, הבך בידי גהת, סופלין כאן פרג. אז הוא חשב, טוב, אני אברח לפרג. שוב פעם, האינסטינקט הראשון בורחים. ועכשיו גם נראה אולי על מה רבי שלמה לוריה התבסס, כשהוא אמר שיש סכנה לברוח, וכשהוא אמר על בסיס מעריל שהסכנה היא לברוח בהמשך, אבל בהתחלה יש עוד חלון קטן לברוח, ואם לא בורחים מיד בהתחלה, אז זה באמת מסוכן לברוח ולהסתובב בדרכים. זה לא רק בגלל מלאך המוות מתברר, אלא יש עוד סכנות בדרכים, ונשמע עליהם כאן.
דויז, בהבנתנו הרבים, הוא רצה לברוח לפראג, אבל דויז, בהבנתנו הרבים, דר אביר קימן, ונהות עם גימל יומים, יוד בייס באטים, אינגה צינט, וכמה וכמה נפרשס כשתורבן. זאת אומרת, תוך כמה ימים זה התפשט מאוד מהר פתאום, ואנשים התחילו למות, והם התחילו לפחד. דהוב מיר גרויסה בהלוס גהת. ונהות צריך כפיר, תפר אין לאוף. חס ושלום, הם פחדו מאין לאוף מסוג של פרעות נגד היהודים, למה? denn in der Jeden ist Avir gewesen. Wenn ein Juden war Avira, in der Stadt nicht, bei ihr עצמה, bei Krakow, לא. כלומר, המגפה התחילה בצורה שהיה מאוד אפשר לזהות אותה עם הקבוצה הזאת של היהודים שחיו במקום נפרד, והוצחקן יתנשטרן וזן, in der Stadt, noch Offenfeld. אף יהודי לא יכול היה, לא יעיז גם להראות את עצמו, לא בעיר, אבל גם לא בחוץ, למה? כבר היידקון, זה מדובר כאן בחיילים שהיו שומרים למנהיגים שונים, והחיילים האלה, הובן אלס נדרגש להם, זאת אומרת, הם השתמשו באלימות, הם שברו דברים, הם כנראה גם אימו על אנשים, ולכן, אחרי שהמגפה מתחילה ומתבססת ומתחילים לשמוע עליה, ובוודאי מתחילים לזהות אותה עם אזור יהודי מסוים, כבר היה מסוכן מאוד לברוח, ולפעמים עדיף להישאר בבית. אבל הוא מיד עוד בורח, דוזן אמיר, אנחנו זה הוא, אשתו, הילדים שלו, ועוד כמה יהודים, והם ברחו in the Ungarish Gerenz, in einem Dorf heißt Tinburg, בעירה בשם טינבורג, שזה היה ליד הגבול ההונגרי בזמנו, 7 מייל מקרקוב. ומה הוא עשה? מה המעשים שלו? ופה הוא ממשיך ומסביר את זה שוב למשפחה שלו. אין אבמוזן אלדס מיין הינדר מירלסן, הייתי צריך להשאיר את כל מה ששלי מאחוריי, פיל חובס, מה היה שלו? הרבה חובות, ביידנן גויים להבדיל, כלומר היו לו חובות שיהודים היו חייבים לו, וחובות שגויים היו חייבים לו, ואת כל זה הוא היה צריך להשאיר מאחור בלי לגבות את החובות האלה. אין מיין סחוירה, אין גבל גלוסן, הוא השאיר את הסחורה שלו במרטף, ובשנגהת כקויף דלת מאוד זמיש, הוא כבר, זה מישהו כבר קנה סכום מסוים או כמות מסוימת של בד, של כתיפה, וזה דיליג מיר אין גבל, זאת אומרת, זה שוכב באיזה מרצף. כשקראתי את זה, אז בכלל ריחמתי על שמואל המסכן, כי במכתב אחר שפרנסה, שהם כותבים לפרנסי הקהילה, שוב השמשים בקרקוב, כותבים לפרנסים באלקוש, הם מפרטים, זה מכתב מוקדם יותר, מפרטים חלק מהפחדים והסכנות שקרו, ואחד מהם הם כותבים, מרזיין אנוויל, תקופה היינו עם גרויס אמורי גביזן חס בשלום, פחדנו מאוד למה, מחמאס היידוקון, החיילים האלה, דוס הובן מה, בליל ראשון של ראש השנה, הובן היידוקון אינגשטקן לבית של הירש, חתן רבי עקיבא, זאת אומרת, זה בליל הראשון של ראש השנה, זה בערך שבוע אחרי ששמואל עזב את קרקוב, הם נכנסו לבית של הירש, חתן רבי עקיבא, אין הובן דוס גבל אוהב גברוכם, הם פתחו את המרטף, אני מאוד מקווה ששמואל לא שם את הבדים שלו שם, או שהם לא הגיעו למרטף שלו, אבל כאן הם פתחו את המרטף שלו, אז מדובר גם באלימות, אבל גם בביזה וסכנה לנכסים של אנשים. וכמובן שמואל עוד לא יודע את זה, ובמכתב שלו הוא כותב, זה הופך, השם יתבורך ודבלד בסרמך, אני מאוד מקווה שהקדוש ברוך הוא ישפר את המצב, וספרי כן, מנסחור ופלקויפני, אין קנן צופרידנשטלן, שאוכל למכור את הסחורה שלי ששוכבת שם, ואני אוכל לספק אתכם, לשמח אתכם. כנראה פה שומעים את הטון קצת משתנה, הוא לא רק מספר איפה הוא נמצא ואשתו, בגלל שהמשפחה כל כך מעוניינת, זה כנראה גם מכתב, לא רק מכתב אישי למשפחה, אלא גם מכתב עסקי למשקיעים שלו, שכנראה זה גיסו ואחותו, שכנראה נתנו לו סכום מסוים של כסף, לשאת ולתת, עם זה, לקנות עם זה סחורה, ועכשיו כמובן, בגלל המגפה, הכל נשאר במקום, והוא אומר, אני מאוד מקווה שהקדוש ברוך הוא ישפר את המצב, שאני אוכל לחזור, שאני אוכל לגבות את החובות שלי, ולמכור את הסחורה שלי, ולהחזיר לכם את ההשקעה שלכם. ואנחנו לא יודעים מה קרה, וגם הוא לא יודע, והוא כותב, גוט וייס, וייס ורט מרזם איתן חויבס, כן, כן, רק אלוקים יודע מה יהיה עם החובות, כל מה שנשאר לו לעשות, מעבר לתקשר למשפחה ולהרגיע אותם, זה לקוות ולהתפלל שהכל יהיה בסדר. שגם זה לדעתי נשמע לנו, לצערנו, מוכר מאוד. אז ראינו כאן אוסף של מקורות, כמו שאמרנו, חלק הלכתי, חלק לא הלכתי, ו...
ראינו את ההתמודדות עם מגפה מהרבה זוויות שונות, כבעיה של פרקטיקה של סותרת טקסט, כבעיה דתית יותר, לפעמים בעיה אינטלקטואלית יותר, לפעמים בעיה מאוד קונקרטית של סכסוך או ממש של ניהול אוכלוסין, של בריאות הציבור, של סכנות ביטחוניות וכלכליות, של מצבים אישיים מאוד קשים, של קהילות שלמות וגם של אנשים פרטיים. גם את דרכי התמודדות ראינו בצורות שונות, לפעמים דרכי התמודדות הם ניתוח טקסטואלי, הם שימוש בכלים הלכתיים, של ידע הלכתי, של חילוקים, של אוקימתות, לפעמים מדובר בלהביא טקסט קנוני אחד מול טקסט קנוני אחר, לפעמים יש גם ידע אמפירי, ידע רפואי, ידע פסיכולוגי שנכנס לתמונה, לפעמים השימוש ברטוריקה היא דרך התמודדות, לפעמים יש תקנות וציוויים, לפעמים זה בא מהצד של הסמכות של הרב כדמות אינטלקטואלית, לפעמים כדמות יותר דתית, לפעמים כדמות שמעבירה מסורת, לפעמים הסמכות היא של הנהגה מסוג אחר, הנהגה של אנשים חשובים, הנהגה של אנשים עם כוח, או הנהגה של אנשים שנמצאים בשטח, ולפעמים לא נותר אלא לקוות. אותו משבר עבד הרבה סוגי אתגרים והרבה סוגי התמודדות. עכשיו, הבטחתי לכם עוד מקור אחרון, מקור תשיעי, וזה מקור שגם הוא מקור מאותה תקופה, גם מהעולם האשכנזי, גם מתייחס לאתגר של מגפה, אבל מסוג מיוחד מאוד. מדובר פה בהקדמה של ספר, ספר החיים לרבי חיים בן בצלאל מפרידברג, זה האח של המהר"ל מפראג, והספר שלו הוא ספר של פירושים על האגדות, האגדתא שבגמרא, והסוגה של הקדמות של ספרים היא סוגה מאוד מיוחדת, מצד אחד היא מאוד אישית, היא נותנת לכותב לפנות לקוראים שלו ולהגיד את כל מה שהוא רוצה, אבל כי זה לא קשור לסוגה שממשיכה בספר עצמו, הוא יכול להגיד את כל מה שהוא רוצה בצורה מאוד אישית, מצד שני זה על במה לכל הקוראים הפוטנציאליים, וכאן הוא מספר את מה שקרה לו בזמן של מגפה. חסדי השם ותהילותיו אזכיר, כעל כל טוב אשר גמלני כרחמיו וכרוב חסדיו, אשר בשנת שלח פדה ממוות נפשי. כי עלה אז המוות בחלוני ביתי, ומתה המשרתת שלי במגפה, בר מינן. מישהי בבית שלו המשרתת מתה מגפה, גם ביתי המוללה ועוד נער אחד חולה בחול יהו, וניצולו, ברך מהשם יתברך. אז קודם הוא מודה על נס שקרה לו שהבת שלו ניצלה. אבל אחרי שמי שמת מת ומי שניצל ניצל, האתגרים והבעיות של המגפה לא מסתיימות. כי כמו שהרבה מאיתנו יודעים, כשיש מגפה, יש לפעמים גם בידוד, וגם לבידוד יש אתגרים. וככה הוא כותב, נשארתי אז אני ובניי בתוך ההפיכה הגדולה היא, ודלתי ביתי סגרו בעדי, כמעט 2 חודשים מעין יוצא ובא. תשימו לב ללשון סגרו בעדי, לא ברור אם הוא החליט להתבודד, אם ציוו עליו להתבודד, אם הוא החייב, הוא לא מפרט. אבל הוא צריך להיכנס לבידוד, ולזה יש בעיות ספציפיות משלהם, והנה הבעיות, דיכאון, לחץ ופחד. כתרוני אז תלאות הזמן ודאגותיו. והוא אומר, אם אמרתי להשים נפשי בחפי ולהימלט קריית ספר, הוא רוצה לברוח לקריית ספר, ללמוד, במקרה שלו ללמוד הלכה, אשר היא כתריס בפני הפורענות ומקלט בפני מלאך המוות, שזה יגן עליו, לא נתנה לי אז, החירות ענני הדאגות, לשאוף רוח ולהשתעשע בשעשוע, הוויות דאביי ורבה, ולרד לעומקא דהלכתא. כי שמטת בה הצילותא כיומא דהסתנא. הוא רצה, כמו שרבים מאיתנו בזמן של הבידוד, היו לנו כל מיני אמביציות ותקוות שנקרא ספרים שלא קראנו ונכתוב דברים שלא כתבנו, והוא רצה ללמוד הרבה הלכה, והוא אומר, הוא לא יכל כי הוא דאג יותר מדי, והוא אומר, כמו שאומרים חז"ל, ללמוד הלכה בה הצילותא כיומא דהסתנא, צריך צלילות כמו ביום בהיר. והוא לא הרגיש את זה, הוא היה מוטרד מדי, ולכן הוא לא הצליח. מצד שני אומר, ולשב גם כן בטל מדברי תורה חלילה. אז הוא לא הצליח ללמוד, הוא לא הצליח להתרכז, אבל לא ללמוד בכלל, הוא אומר חלילה, כי חיינו ואורך ימינו, אי אפשר שלא ללמד, זה לא אופציה. אז הוא בבעיה, ובין כך, לוי היה שוכב בלב ים התלאות מפני מת חרדת המוות. יושב ומפחד ובדיכאון הוא לא מצליח להתרכז.
ופתאום, הנה קול קורא אליי. קומה עזרתה לך, כי מצאת מרגוע על עיצבון מעשיך. מה הפתרון שהוא מוצא? כך הוא מתמודד עם הפחדים שלו. כי, כמו שזריחת אור הזמן והצלחתו הזורחת עלי עולה של אדם, הוא היום הדאיסטנה שזכרו רבותינו, זיכרונם לברכה בדבריהם, והוא המרחיב דעתו של אדם ונותן לו לב נבון לרד לעומק הדרך. אתה אומר, כמו שהימים הרגועים, הטובים, היפים, שהכל מצליח, הם הימים הצלולים שהחכמים התייחסו להם כשהם אמרו שזה מה שצריך כדי ללמוד הלכה, כך הזמן המיוחד ללימוד האגדה הוא יום הדאב. ועד העולה על רוחו של אדם מתוך דאגת הזמן ויגונו בעננו, ענן אחורות מחשבות האדם. כמו שימים בהירים הם טובים ללימוד הלכה, הוא אומר, ללימוד האגדה, מה שטוב זה ימים חשוכים של דאגות. שאז הוא כותב, אין טוב רק שימשך לבבו אל דברי האגדה. שילמד לא את החלק ההלכתי שבגמרא, את ההלכות שלמדו אביי ורבא, אלא את הסיפורים, את ההיסטוריות, את מה שקרה, את מה שמספרים אביי ורבא. למה זה טוב, הוא אומר? שימשך לבבו אל דברי האגדה במקום הדאגה. כי אותיות דן כדן, הוא מחליף את הדאגות שלו באגדות, בסיפורים, בהיסטוריות. וככה הוא מסיים ומסביר שהוא הגיע לספר הזה, שהם פירושים על האגדתה שהוא חיבר אז. ובאתי אז במגילת ספר, כתוב עליה פשטים ומאמרים טובים ונעימים, בהם יתענגו ויתיילו כל עמוסי התלאות, וימצאו גם הם מרגוע לדאגתה. כך הוא כתב את הספר, והוא מאחל לכל מי שקורא את הספר, שגם הם יוכלו להחליף את הדאגות שלהם באגדות, וככה למצוא מרגוע לדאגתם. בנימה זאת אני גם מאוד רוצה להודות לכל מי שארגן את הסדרה של שיעורי בית האלה, כדי שגם אנחנו נוכל, כשאנחנו שקועים לפעמים בדאגות רבות, להפוך על ידי לימוד הטקסטים, הסיפורים וההיסטוריות, את הדאגה לאגדה ולמצוא מרגוע. תודה רבה. תודה רבה רבה, יש מלא מלא מחמאות בצ'אט על ההרצאה מדהימה ורעותה ועניינית וחכמה ועלייך, ויש שיחה שלמה על מאיפה הגעת ומשפחתך. יש מספר שאלות, אבל אני חושב שדי ענית על הכל. לי יש שאלה, אם אפשר, מכל הדברים שהראית לנו ולמדת איתנו, אני יודע שהמצב עכשיו, איפה שאת נמצאת בארצות הברית, עם המגיפה המשתוללת, מצב מאוד קשה. האם יש משהו מכל זה שאת יכולה, שאת לוקחת לעצמך, שאת חיה איתו, שאת יכולה להעביר לציבור כאן משהו ללמוד מהתקופה הזו לגבי היום? כמו שאמרתי בהתחלה, אף אחד לא רוצה לקרוא מקורות על מגפות לפני מאות שנים ולהרגיש שהוא מזדהה איתם. זה בדרך כלל, זה שייך לדברים שקורים על ההיסטוריה וחושבים מזל שזה לא מדבר אליי בכלל. אבל במקרה הזה זה כן מה שקרה. ומעבר לעובדה שבאמת יש משהו מאוד מטריד בזה, זה גם מאוד עודד אותי במובן מסוים. וזה בגלל שבמיוחד בהתחלה, כשזה התחיל, אבל גם עכשיו, נראה לי כל הקורונה והכל ממשיך עדיין להתפתח, זורקים המון את המילה חסר תקדים, unprecedented, ונראה לי זה מקור גדול של מה שכל כך מדאיג בזה, שאין לנו מספיק ידע על המחלה, זה מרגיש שבאמת זה חסר תקדים, אנחנו לא יודעים איך להגיב בדיוק, זו בעיה שלא הייתה לנו במאה השנה האחרונות, אנחנו מרגישים שזה חיה שאנחנו לא מכירים כל כך, ובמובן הזה זה מאוד עודד אותי לראות מקורות שנראים פתאום כמו משהו מוכר ושמראים לי שזה בכלל לא משהו חסר תקדים, שהיו תקדימים ושלמדו להתמודד איתם, וגם שעולם הרוח יכול לספק כלים מאוד שונים, מאוד מגוונים, הם של התמודדות, בין אם זה כלים הלכתיים, בין אם זה כלים של לעזור לציבור להחליט מה לעשות, בין אם זה כלים של פשוט ללמוד טקסטים מעבר וללמוד מהם, אבל אפשר מאוד להתעודד מהעובדה שאנשים לומדים מהמצב, מתרגלים למצב, ושיש איזה תקדימים, ושוב, יש לנו כלים להתמודד איתם, צריך רק, נראה לי,
קצת ללמוד את המצב כמו שהוא מתפתח אצלנו, אבל אולי לא כל כך לפחד ממה שלא ידוע, ולראות שהיו כבר דברים כאלה בעבר. תודה רבה רבה לכל מי שכאן, תודה רבה רבה לך דוקטור, היה מרתק, ואני אשלח לך את הצ'אט שתראי מה כתבו עלייך, ושוב תודה רבה. תודה רבה דורון. תודה רבה. תודה רבה, היה מאוד מעניין. מקסים. תודה רבה. מאוד מאוד מחזק ומאוד מרגיע. באמת, זה היה משהו לא רגיל, לא מכל ההרצאות ששמענו היום עד היום. להתראות.